נואקו ודוסון קוראים אחד לשני ולא החליטו מה רוצים לעשות בתרגיל, אז נואקו אומר, אני אאבד. עכשיו חנוכי... זה ילמד אותו. נותן את זה לקוק, וקוק מוריד את זה לקיליה ג'ונס, מניח שתיים, לא המתפרצת הכי אלגנטית בעולם. שדוסון ואונואקו רבו, לא נניח, זה מה שקרה. מה גורם לדוסון לוותר פה בירידה להגנה? כי דוסון פה מוותר בירידה להגנה. אונואקו יוצא לכדור, לא באים ולוקחים אותו ממנו. למזלם גלבוע לא מרגישה עדיין בנוח יפה. הנה קריס בא, בסיסט יפה של אונואקו. פתיחת משחק מאוד אקטיבית של סנדי קואן. מייקל בריסקר עכשיו עולה. הנה שון דוסון עם זריקה ראשונה שהולכת פנימה. קרביץ, אונואקו. דאבל אפ של פרנטז, יוצא להוקר, שמחזיר שלושה משלו. שמרקוס הוא גם האחים והאחיות? אני לא יודע, הוא לא זכר איך קוראים, אז יכול להיות. שון דוסו. מצוין. מייקל בריסקר לא מצליח לסיים את הלאפ הזה, ושוב דוסון רץ קדימה מול אביבי. בב לוקח את זה לשלושה. הרצליה. גם יש לנו ילדים שצופים משהו. תקפת מעבר עכשיו, ושוב זהו בב שיורש שלושה וקולע. הוא רותח, הוא בטירוף קריס בב, 16 נקודות. גלבוע דרך בריסקר, סנדי קוין מודף אחריו, וסנדי קוין עושה את זה פעם נוספת. עכשיו שלושה מול שניים בכחול, והוקר עד הסוף. זה מה שקורה כשאתה מאבד. עם היד הקולה. חנוכי, איבוד כדור, לא מצליחה לייצר שתי התקפות. הנה עכשיו קוין מאחורי הגב. לקריס בב. הערב היא על 50, עדיין היא בפיגור גדול. עכשיו בב בורח מפרנטס. ריקודים, ריקודים, ריקודים. קיליה ג'ונס, קצר. ריבאונד שלו, יחד עם עזרתו של סרוב. עוד ניסיון של בריסקר, הוא בפנים. בריסקר עם שתי שלשות רצופות. הנה האיש החב, זהו בריסקר. קרביץ רודף אחריו, בריסקר רוצה עוד אחת. יש לו אותה! הוא לוהט. אם הייתי יודע לתגן ביצה, הייתי עושה את זה בשמחה. עכשיו מי צריך למסור? בריסקר מגיע לנקודה. דווקא לדוסון לעוד שלוש נקודות. הפעם אין לו. ריבאונד של מייקל בריסקר. ובריסקר לוקח את זה עד הסל. יש לו שתיים. רבע ענק של מייקל בריסקר. חמישה כדורים חוזרים. הוקר בורח מבריסקר. ושם לו שלשה בפרצוף. אותו קשה לעצור הערב. עכשיו הוא מול קיליה ג'ונס, בריחה לאחור לשתיים. הצגה אדירה של קריס בב. והיכולת שלו להגיע לנקוד מקבלת פה את קיליה ג'ונס, יודע שהוא לא מרשים אף אחד, כדרור ביד שמאל, ונכנסת לארבע הגדולות של הכדורסל הישראלי בסיום הסיבוב הראשון. שבעה ניצחונות מול ארבעה הפסדים יש לה, שווה למכבי תל אביב.